אוקיי, פלצת אצל גברים הוא שונה מאצל ראש אצל נשים. הפלצת אצל גברים, אתם יודעים מה זה פלג'ולט בכינור או בגיטרה? שחוצים את ה... נגיד, הנה הגיטרה או הזה, שמים אצבע וזה עוד פעם אותה אוקטבה. זאת אומרת, זה קיצור של אורך מיתרי הקול, ואז בעצם אתם מקבלים מיתרים קצרים כמו אצל נשים, המיתרים שלנו יותר קצרים מאשר אצל גברים. ומאותו רגע למעשה זה מתחיל להיות לכם קושי, כי המיתרים שלכם הם עבים לעומת המיתרים של נשים, ויותר קשה לכם לסגור אותם. זה הפלצט. הייתה תקופה שזה היה מאוד לא מקובל. היום הרוק אנד רול, מה זה מכניס את זה בתוכו כל הזמן? אז כדאי לאמן את זה, וכדאי לאמן את זה לא רק בגרון אלא גם במוח. אני הסברתי שאנחנו קופצים מצליח חזה לפלצט, המוח מאתר את זה קפיצה של שתי אוקטבות, לא של אוקטבה אחת, ובגלל זה נורא קשה לדייק. לא, למרגיש כמו שתי אוקטבות, לא. שאוקטבה, אותו דבר. לא, זאת אותה אוקטבה, אם אתה עושה את זה מפה, בנים, אני פשוט מנגנת לכם את האמצע, אבל שלכם נגיד זה מפה. תעשו רגע, או, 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 ולמעלה או, ו. לא, או, אבל, אוקיי, אני אקח פה, פה. או, ואו לעבור לפלצט. זה עוד נמוך לכם, קחו את זה מפה, ו. נכון, עוד פעם? זה קפיצה של אוקטבה, זה לא קפיצה של שתי אוקטבות. אבל מרגישים כאילו שזה קפיצה של שתי אוקטבות בגלל האוברטונים. ובכלל, בגלל מה שקורה בגרון, יש שינוי מאוד גדול.